יצאתי לרכיבת שטח. מזג אוויר נפלא, נוף משגע. הגוף שלך מתאמץ, אתה מרגיש נהדר. בחלומות הכי רעים שלי, לא חשבתי שככה יסתיים היום הזה. זה מגיע בהפתעה. אף אחד לא מכין אותך לזה. כמו טורנדו. כל מה שחשבנו על החיים שלנו השתנה. הדבר הראשון ששמתי לב אליו זה שלא צוחקים יותר בבית. אף אחד לא צוחק יותר. וגם את לא. הכל הופך תפל. כאילו הוציאו את כל הטעמים מהאוכל שלך. בטח שאני כועסת. יש לנו עוד כל כך הרבה חלומות משותפים להגשים. אבל אין עתיד. אומרים לך שאין עתיד. זה קשה. זה קשה וזה כואב. אתה מבין שכבר לא תעמדו ביחד תחת החופה של הילדים. אנחנו כבר לא נזדקן יחד. ואת רוצה לצרוח. זה לא פייר! זה לא פייר! ואת לא מסוגלת. אין לך את הכוחות. אז את בוכה. את בוכה המון. בעיקר בצד. כדי שלא יראה. מסביב הכל ממשיך רגיל. ורק אתה דוהר אל תוך הסוף הוודאי הזה. אל תיעלמו. סרטן הריאה הוא השכיח והקטלני ביותר בין מחלות הסרטן. כ-2,000 חולי סרטן ריאה נוספים מדי שנה בישראל. כל מוות שלישי ממחלת הסרטן נגרם מסרטן ריאה. בשנים האחרונות חלה עלייה במספר חולי סרטן ריאה שמעולם לא ישנו. פריצות דרך הובילו לטיפולים חדשים וממוקדים המאריכים חיים. שהבנו שאנחנו חייבים מישהו שייתן לנו תקווה. שיעזור לנו, שיתמוך, שיהיה איתנו בימים האיומים האלה שעוברים עלינו. מצאנו, וזו נחמה גדולה, וזו הקלה עצומה. זו הקלה עצומה. לאלפי חולי סרטן הריאות ומשפחותיהם יש כעת למי לפנות. העמותה הישראלית לסרטן ריאה הוקמה במטרה להוות צומת תומך לחולים ומשפחותיהם. אל תישארו לבד. מוגש מטעם העמותה הישראלית לסרטן ריאה. מלווים את הנלחמים, תומכים במלווים, נותנים תקווה.